המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים, ולא תוסיפו לדאבה עוד עד עולם. אמן. תודה רב. איזה צדיקה, איזו מסירות. כל כך הרבה הגיעו להלוויה. בשבעה, בקושי היה מקום לעמוד. כמו אמא היא הייתה. דאגה לבנות כל שנייה. איך אתם מסתדרות באמת? יש לך עזרה? אני יכול למצוא מישהי בשבילך. תודה רב. פרלה, המורה לדינים, נשארת איתנו עכשיו. וחוץ מזה אנחנו מתפללות הרבה ומדברות. ניקוי הרובות, איך לא? הרב, ביום של התאונה, איתה הזהירה אותי. אמרה שנכנסתי למוסד משהו מסוכן. לא, ככה זה. שתי נשים חזקות עם דעות נחרצות. היא התכוונה לילדה, מטופלת חדשה. אני זוכר את הסיפורים שלך מהמרפאה בהרלם. איך קראת לו? בית כדרות. טיפלת שם במקרים כל כך קשים. הרב, הילדה הזאת, זה לא מחלה מה שיש לה. יש לה משהו שבחיים לא ראיתי. יקירתי, סליחה על השאלה. חשבת אולי לקחת הפסקה? שתי טרגדיות נוראיות אחת אחרי השנייה. מי יכול לעשות דבר כזה? למה שרוע כזה יבוא אחרי? למה שהוא ירדוף אותי ככה? יקרה שלי, זה משהו שאת עסוקה בו מאז שאני מכיר אותך. רב, אבל מה אם היית צדקה? מה אם זה בגללי? בגלל מה שעשיתי? אני כל כך מתגעגעת אליו. יקרה שלי, לא את השארת אותו שם. הם יפנו לך את הגב. תני לזה זמן, עוד קצת. הוא יגדל ובעזרת השם הוא יבין בעצמו. מלכי, מהרגע הראשון, ואת יודעת שזה לא היה לי קל. זה לקח עבודה, אני מודה. אבל מההתחלה אני הבנתי שזו לא כחמה אצלך, וגם לא בחירה. זו שליחות. לא סתום המלצתי עליך לנהל את המוסד, כי ידעתי שזה המקום שלך. אבל הרב, תראה מה עשיתי מהמקום הזה. עשית ניסים ונפלאות. אם ירצה השם, תמשיכי לעשות. מלכי, שליחות היא הדבקות הגדולה ביותר. הרי מי הם השליחים? אלא שליחי ריבון העולם מלאכי, השם, והם תמיד בקושה ולא נטמעו. ומהי השליחות הזו? לבאר את הרוע. לחשוף אל אור היום את הכאבים הנסתרים של הבנות והנשים שלנו. לנקות את העורבות. נכון או לא? ותזכרו מה אמרו חכמינו. אף פעם לא אמרתי שיהיה קל, אמרתי שזה רק יהיה שווה את זה.